רגע, נעשה קצת תיעוד. פאפה קלאש! אורן, מה אתה רוצה לומר בתור המארח? שנמשיך לעשות עוד הרבה כאלה מפגשים. לגמרי. מה נדיר? אני פעם ראשונה, נדיר. אתה רוצה להציג קצת את הנפשות הפועל? וואו, אוקיי, אוקיי. זה בעצם משפחת פאפה קלאש, אבל לא המורחבת. המורחבת אנחנו בערך 100 אנשים. יש פה כרגע 25 אנשים. קרבה ראשונה. קרבה ראשונה, כן. בעיקר הרוב פה מאלפא, למרות שיש לנו גם נציגים מהפידרים. עכשיו פה את גבי, שהוא האלים שלנו. תקשיב, אצלי בעבודה... הוא נראה עולה באש מהזווית הזאת. יש שחקן פרי טו פליי שהגיע ל-5,800, לא ישים שקל אחד על המשחק. נדיר. רואי לידו, 5,500, בלי עושים שקל על המשחק. כל השאר שפכו הרמות. שנתיים, שלוש שנים כאילו. יש אנשים כאילו, במיוחד את... אהלן. היי. נעשה קצת תיעוד של האירוע. ייי. צ'אפי, האיש והלוג, מה שומך? יש לי כבר לוג, תענוג. יש לך כבר לוג, חלום. משחק עם לוג. אני נגע, אותו דבר. גם אצלי הבנות לא באות. חבר'ה, אנחנו עושים קצת תיעוד של האירוע. איזה מזל שבן פה, מה קורה, קפטן? אתם רוצים להציג את עצמכם? עזוב אותך נציג. אין מדבקות. עד שלי הוא לא יעשה מדבקות, אני לא מציג את עצמי. אחרי השבוע קשה, כולם היו חולים, לא הספקתי להכין מדבקות. בדרך כלל, בן, אתה פעם ראשונה פה, אנחנו מכינים מדבקות לכל אחד. אני יודע. עם השם שלו ועם הטאג שלו. עם הכינוי. לא היית מבזבז את הזמן בלשפד עגבניות שרי, אז הכל היה בסדר. אתה מבין, עלה עליי. טוב, אני אהיה בסדר. זה הקרף הפייק. רפאל! כן, אז רגע, שנייה לך כדור לבראש, לא בגללך, אני חייב כדור ואני בא. טוב. זהו, הוא יפול לך... אם זה לייף, אני רפאל, אבל... לא, זה לא לייף. לא לייף, אז אני כדור. אירן, אתה רוצה להגיד משהו לדור הצעיר? כן, המשתמש שלי 505 בעולם. זה 15 פטל ושש פטל. יאללה. נדיר. אם היית אתה משחק בזה, בכלל היה נדיר. או, טוב מאוד, היום אין לי כוח בו. הלאה. למה לא ברק? יש? אין ברק, אין ברק. זאתי מפרקת אותי לבד. זאתי, אני מתי שדרג אותה למקס. תשע, יש לי. זה שאני חפש לדעות תשע.